ערב טוב צופים יקרים, הערב בחדשות וואי. בתחקיר שעשה כתב חדשות וואי, הצלחנו להיכנס לביתה של משפחה ברוכת ילדים ולשמוע בחשיפה ראשונה איך היא מתנהלת. העיר בני ברק מסכמת את פרידתה מאחת מתושבותיה החשובות. בשכונת רמות בירושלים קולטים תושבת חדשה. באצטדיון סמי עופר בחיפה חוגגים את שער הניצחון. ביתר עילית עיר הילדים. בלשכת עורכי הדין מסכמים את מערכת הבחירות ואת המהפך בהנהגת הלשכה. המעורבות של עורכי הדין בישראל מאירה זרקור על ההתערות של החברה החרדית בחברה הישראלית. ננסה לראות מה ניתן לעשות ביחסים שבין חרדים לחילונים. רגע לפני ששגריר בריטניה עוזב את ישראל, כתבת חדשות וואי מתארחת בבית השגריר. לפני סיום המהדורה, נראית להקת המרתף בניו יורק. בטרם נעזוב את ניו יורק, נצא לסיבוב ברחובותיה. ולסיום, הכתבת הצעירה ביותר מפתיעה, היא מצטרפת אלינו ומגישה כתבה ראשונה בבלעדיות לחדשות וואי. ומזג האוויר, ב-40 השנים הבאות, יהיה נעים בעזרת השם. צפייה מהנה. וכעת לחדשות בהרחבה. אין ספק כי אחד הנושאים הבוערים על שוכנה של הממשלה החדשה הוא תיקון העוולות שנעשו בממשלה הקודמת כלפי ציבור משפחות ברוכות הילדים. כדי לשמוע מעט איך מתנהלת משפחה ברוכת ילדים, יצא כתב חדשות וואי לשטח והצליח להיכנס לבית בו גדלים 14 ילדים. שלום לך כתבנו צביקה קליגר. שלום לכם באולפן. משפחות ברוכות ילדים זה אומנם ברכה, אבל זה אתגר לא פשוט. אתגר להורים ואתגר לילדים. אנחנו שמחים להתארח בבית משפחת קנפלר, שבה יש בלי עין הרע 14 ילדים, ומעל 100 נכדים לעין הרע, ונינים כמובן. אנחנו שמחים לשוחח כרגע עם הצעיר שבחבורה, יואל. שלום לך, יואל. שלום וברכה, ערב טוב. ערב טוב. תן לי להתקיר אותך. אתה זוכר את כל השמות של כל האחים שלך? רשום מכתב? לא, אתה יכול להגיד. טילי, ישראל, זיכרונו לברכה, יעל, אליעזר, ברוך, חני, אליעזר, מנחם, ברכי, מירי, יוסי, מוישי, יואל. וואו. אני לא אתקיע אתכם השמות של הנכדים, למרות שזה נראה שאוחזים ראש ברוך השם. משתדלים בכל אופן. כאח הצעיר שבחבורה, איך אתה מרגיש, איך הרגשה שלך מול כל הנכדים, שיכול להיות שכבר יש אחיין שכמעט בגיל שלך או אפילו קצת יותר גדול ממך, איך הרגשה אותם? הרגשה היא טובה, באופן כללי. יש בזה, זה אומנם יחסים לא מול, לא של אח מול, לא מול כמו של אחים, אבל מול אחיינים, אתה יודע, יש חברה מצד אחד, צד שני זה קצת יותר רחוק כי זה אחיינים, אבל בכל אופן תמיד יש חברה, אתה יודע. כשמתקבץ את כל המשפחה לבית, ברוך השם, אז הבית מכיל את כולם, הבית מתפקד, הכל זז? מכיל כן, יחס, זה מילה שקצת יותר ארוכה, זה דבר יותר ארוך, זה... את החיוך לכל אחד, ברוך השם, כמו שאמרת, משפחה גדולה. ערב שלם לתת לכולם יחס, נותנים כמה שאפשר בכל אופן, את ההשתדלות נותנים בכיף. ונותנים את זה, ולמה נותנים את זה? אז נותנים. איך היחס שלך מול אחים שלך הגדולים? כן, ככה קטן מצד אחד, אתה יודע, כל המשפחה מפנקת, נותנת. מצד שני, אתה יודע, אתה עדיין הקטן שבהם. אבל ברוך השם, הצד הטוב גורר על הצד, אז אני יכול להגיד. אתה מסתכלים עליך הקטן, אבל אתה מקבל הכל, ברוך השם. מהגדול עד הקטן, תמיד נותנים לך, אתה יודע. כמו שני קוראים לזה אצלנו. מה אתה יכול לאחל לאחותך הגדולה שכרגע חוגגת את גיל 40? מה אני יכול לאחל לה? בעזרת השם, עוד מעט יש לה בן כבר 17-18 עוד מעט. שתחתן אותו בקלות. יש לה הרבה נחת יהודית ושמחה, אושר ואושר, נחת יהודית מילדים, מנכדים בעזרת השם. בתוך שפע והרחבת הדעת. בהחלט מרגש. העיר בני ברק, במתגוררות משפחות רבות של משפחות ברוכות ילדים, מנסה לצמוח ולהתפתח. מגדלי המסחר הולכים ומוקמים בה בצפונה של העיר,
מי שלא היה בה בשנים האחרונות, הוא בא לבקר בה לאחרונה, מרגיש כאילו הגיע למנהטן. אך מה שרבים אינם יהודים שלפני 32 שנה עזבה את העיר אחת מתושבותיה, ומאז מורגש בחסרונה. כתבתנו יצא לסיור ברחובות בני ברק. חדשות וואי מצטרפת אליה לסיור. ביקשנו להגיע לבניין שאימא הייתה גרה בו. שעת צהריים, הרחוב ממה אדם, כולם מתכוננים לשעה שבו הילדים חוזרים לסלוט הלימוד. ביקשנו להגיע לבניין שאימא גרה עם ילדי משפחת. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן עניתי את ביתי משתי ידיי, כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי, ואחרי שנים אלפיים סופים בידיי, כאן את כל שיריי אני ניגנתי והלכתי במסע לילי, כאן מנעוריי אני הגנתי על חלקך האלוהים שלי, על חלקך האלוהים שלי. שכונת רמות בירושלים מאכלסת בתוכה היום קרוב ל-35,000 נפש. אין ספק כי זו אחת השכונות היותר גדולות בירושלים. לפני שנבחן את המעבר של המשפחה לרמות, ביקשנו מכתבינו המוכשר ברוך קליגר לצאת לסיור בשכונת רמות. נמצא פה בכביש שעולה לרמות. רמות אחד מהשכונות הכי יפות שנמצאות בירושלים. עלינו לכאן לרמות ד' איפה שאמא הייתה גרה. לפני 28 שנה, אמא כאן הגיעה לגור כשהיא הייתה בת 12. כדי לשמוע את המעבר מבני ברק לירושלים, אני פונה את סבתא. מרום, מה אתה רוצה לשמוע שאני אספר לך? איך עברנו מבני ברק לירושלים? היא הייתה ילדה מאוד חמודה. ואם היא השתובבה, היא הייתה מלכת השכונה. הייתה עושה פורק, הייתה לו ככל הילדים, מיד איך שהגענו באותו שנה, אולי שנה אחר כך. הייתה את כל הילדים של כל השכונה, ניפה פה לגינה הזאת, אתה רואה את הגינה, עכשיו יש פה מלא קוצים, אתה רואה מלא קוצים, אבל אז לא היה את הקוצים, היה תלימה, ולקחה את כל הילדים של השכונה, היא עשתה להם קייטנות, ועזבו אותם מאוד, וכל הילדים שגרנו פה, הדלת פה תמיד הייתה פתוחה, וכל הילדים היו באים לפה לשחק. הם מאוד אהבו את רמות. כולם אהבו לבוא לפה. זה היה מקום של השכונה שפה היה תמיד חשמל, ותמיד אור, גם בלילה, גם ביום. והילדים שיחקו למעלה ולמטה, ואני פה לגינה. זה היה כאילו שכל השכונה הזו הייתה שם. עכשיו יש לנו רק בית קטן. בחופי של המלכות, כל השכונה הייתה שלנו. היה נורא כיף. כשהילדים גדלו, עברנו. מי עוד הילדים שגרו פה? טילי, סולי, ואליעזר, וברו, וחני, ואליהו, ויאנקי, ומנחם, וברכם, ומירי, ויוסי, ומוישי, ואפילו יואל. ואחר כך באו גם הנכדים שגם גדלו פה. רק אחר כך עברנו מהבית הזה. אז כאן נולדו לי ילדיי. כאן בניתי את ביתי, אז אני... כאן נולדו לי ילדיי. וברוך השם, כאן מאוד שמחנו. וכאן היה מקסים, ויהיה הלאה מקסים בעזרת השם. מה את רוצה לאחל לאמא שלי? לכבודי יום הולדת. אני רוצה לאחל לה שיהיה לה כל הטוב. שהיא תהיה בריאה, שמחה, שהיא תהיה עם אבא עד 120 שנה, שנים בריאות וטובות, שתראה את כולכם עם נחת, מתחתנים, יולדים ילדים, עם הרבה הרבה אושר ואושר והרבה שמחה, וממצה את עצמה ותמצא את עצמה בלימודים ובכל מה שהיא אוהבת, ושתמיד יהיה לה טוב, שלא תדע יום אחד קשה בחיים שלה, בעזרת השם. תראה גם נחת מאיתנו בעזרת השם. נוכל להיות ביחד תמיד הלאה. איפה שנהיה ביחד, תמיד נוכל לשמוח, בעזרת השם. שיהיה לה כל הטוב. תודה רבה לך, ברוך. בין תושבי שכונת רמות נמצא גם אחד האנשים היותר מיוחדים, אלי ביר.
אלי ביר מנהל את אחד הארגונים החשובים ביותר בארץ, איחוד הצלה. פנינו גם אליו כדי לשמוע מעט על ההיכרות שלו עם יעל. שלום לך אלי ביר. קיבלתי דיווח שיש ליעל יום הולדת, אמרו לי להזדרז ולעשות לה happy birthday. באתי בהכי מהירות שאפשר, נסעתי דרך מהירה עם סירנה ורולרים רק לאחל ליעל המדהימה, אמא לכל הילדים המדהימים האלה, אשתו של חיים המסורה, מזל טוב, הרבה אהבה מכל העולם, מאחלים לך 120 שנה של חיים באושר, בשמחה, באחווה, באושר עם עין גם, תתרמי גם לאיחוד הצלה לא יזיק, ומאחלים לך באמת חיים הכי מדהימים שיכול להיות, מכל איחוד הצלה בארץ. ביי. וכאן בשולי השכונה אנו רואים את חנות הצעצועים, ביקשנו לבדוק האם גם הם זוכרים את תושבת השכונה יעל קנפלר. שלום, האם החנות הזאת הייתה קיימת שמה שלי פה הייתה גרה? לא, החנות הזאת היא חנות די חדשה. אני גרה אם אני קיימת. קיימת 3.5 שנים. מה את רוצה לאחל למה שלי במולדת? אני רוצה לאחל ליעל היקרה הרבה מזל טוב עד 120. תודה רבה לכתבנו הצעיר והנמרץ ברוך קליגר שעשה עבודת תחקיר מעולה. ומחנות המשחקים ברמות נמדוד לחיפה, למגרש המשחקים האמיתי. שלום לכתב הספורט באצטדיון סמי עופר בחיפה. שלום חיים וברוכים הבאים לאצטדיון סמי עופר בחיפה. אצטדיון סמי עופר נבנה אך לאחרונה, והנה אנחנו נמצאים כאן באזור מרכזי של חיפה עם אצטדיון של 30,000 מושבים, כאשר האצטדיון הזה הולך להתמלא בקרוב בכל האנשים שבאים למסיבת יום ההולדת. אני רוצה להפנות אתכם פה לקו האמצע, כאשר פה בקו האמצע לפני 18.5 שנה נערך פה אירוע שאנחנו קוראים לו בו בחיפה שער הניצחון. בחור בשם חיים פגש בגברת נהדרת בשם יעל וכל השאר הוא היסטוריה, והנה אנחנו פה היום באים לאחל לך יעל יום הולדת שמח, הרבה מזל טוב מכל החברים והחברים שלך. אנחנו רוצים לאחל לך בריאות, אושר, אהבה, פרנסה טובה, ומכל משפחת מאיר לדורותיה בחיפה, המגזר החילוני של חיפה, רוצים לאחל לך מזל טוב. להתראות. מגרשי הספורט בחיפה בהחלט מרשימים. לעומת זאת בעיר ביתר עילית כמעט ולא ניתן לראות מגרשי ספורט. אך לעומת זאת בתי כנסת ובתי מדרשיות, מוסדות חינוך נמצא שם לרוב. ביקשנו מכתבנו הנמרץ אריק ליגר לצאת לביתר עילית ולהביא לנו תמונה עדכנית מהעיר. אנחנו נמצאים בביתר עילית שבגוש ציון. העיר הוקמה לפני כ-25 שנה. כיום העיר מונה כ-15,000 תושבים. מבינם כ-52% הינם מתחת לגיל 18. מכאן גם הכינוי עיר הילדים. לפני כ-15 שנה באה לגור כאן תושבת מיוחדת, יעל, שהיום חוגגת יום הולדת ה-40. בוא נשמע מה יש לתושבי העיר להגיד עליה. שלום לך עורך דין מנחם מושקוביץ. שלום וברכה. רוצים לשמוע ממך אם אתה יכול לספר לנו אולי כמה זמן אתה גר בעיר? אנחנו גרים בעיר ביתר כ10 שנים. רוצים לשמוע ממך אם אתה יכול לספר לנו מה שמעניין על העיר? עיר ביתר זאת עיר עם איכות חיים. עיר שיש בה גם איכות חיים פיזיים וגם איכות חיים תורניים. ובעיקר איכות חיים עם שכנים טובים וידידי אחד. אני אשאל אותך אם אתה יכול לספר משהו על האישה יעל קליגר? יעל קליגר, מה הקשר שלך אליה? אני אבנה. אז זכות גדולה. את יעל וחיים אנחנו מכירים הרבה שנים, כחברים טובים, כידידי אמת. זכות גדולה שלנו להיות גם שכנים וגם חברים, זה לא דבר מובן מאליו, וגם אתם הילדים מכירים קצת הילדים שלנו. יעל, יום הולדת 40. זה פרק זמן, זה למעשה שליש. המספר 40
זה המספר השני לדעתי בחשיבותו ביהדות. המספר הראשון אומרים 7, המספר השני זה המספר 40. 40 יום קודם יצירת הוולד, בת קול יוצאת ואומרת. לדעתי יש כ-130 או 140 פעם המילה 40 מופיעה בתורה. כשאנחנו רואים מלכות זה 40 מלכות פחות אחד. במשכן 40 מלכות חסר אחד. איך? שבת. מלכות שבת, כן. מקווה זה 40 שאה. יש עוד הרבה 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 אזכורים. ובמדרש רות, כתוב במדרש רות שבת, האישה, זה בת 40. אז אני חושב בבת 40. אז למעשה המספר 40, מעבר לזה שזה מספר עגול שסוגר עשור, זה מספר שהוא מאוד מאוד משמעותי. אנחנו רוצים לאחל לך, בשמי, בשם יעלי, שהשני שליש הבאים, בעזרת השם עלייך לטובה, יהיו לפחות כמו השליש הראשון, בחוכמה, בינה, דעת, ושהידידות הזאת תמשיך ותימשך, אנחנו מאוד נהנים ונבנים אליו, ושיהיה הרבה מזל טוב ולב שמח. תודה לך, תודה רבה. מזל טוב! לקראת סיום הסיור שלנו בביתה, רצו לשאול את סבתא, שרוב בניה גרים בביתה, איך זה שילדים קרובים קרובים לבית? שלום סבתא. שלום. רוצה לשאול אותך, איך זה שילדים גרים קרוב לבית, יכולים להגיע לסוד השלישית, לכאלה דברים? לדעתי, זו זכות מיוחדת שהקדוש ברוך הוא חנן אותנו, שהילדים גרים קרוב אלינו. ושאנחנו יכולים להתראות לפחות פעם בשבוע, כמה שזה קרוב, ואני מחכה מיום ראשון עד שבת, עד מוצאי שבת, לראות את הילדים, לשבת יחד עם כולם, ולהודות לקדוש ברוך הוא שהוא חנן אותנו בזאת, ואני מרגישה ממש כמו במילים של השיר, שאי סבית עינייך וראי, הנה כולם יקבצו ובאו לך. ובהזדמנות זאת, אני רוצה לאחל קלטי האהובה יעל, ליום הולדתך החשוב והמיוחד. אנחנו מאחלים לך שנים טובות ובריאות ושמחות, ביחד עם מערך עד 120 שנה, שיהיה לכם העיד שנה חס מהילדים, וכל הברכות והאיחולים שאת מאחלת לעצמך, שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבך לטובה, אוהבת, אוהבת, אוהבת אותך, סבתא קליגר. לא, אבל סבתא. אחת ממערכות הבחירות הסוערות שידע לשכת עורכי הדין הסתיימה זה עתה. מערכת הבחירות ידע גם רגעים קשים. מי שהעמיד את עצמו לבחירות לראשות הלשכה היה עורך דין אפי נווה. ביקשנו ממנו לסכם עבורנו את מערכת הבחירות. אפי נווה, אני רוצה לנצל את ההזדמנות להודות לחבריי ברשימת אמונה במקצוע על התמיכה, על החברות, על שיתוף הפעולה. אנחנו עשינו תוצאות יפות גם ברמה הארצית וגם ברמה המחוזית. אני מאחל לשיתוף פעולה פורה. אני רוצה לנצל את ההזדמנות להודות לחברתנו יעל קליגר על המאמץ וההשקעה, הייתה קמפיינרית של הרשימה של אמונה במקצוע. תודה על החברות ועל השותפות, ואני מאחל... מי שעוד הפתיע במערכת הבחירות הזו הייתה רשימת אמונה במקצוע. שאלה ראשונה, התמודדה בבחירות והצליחה להיכנס עם שני מושבים בוועד הארצי ושני מושבים בוועד מחוז תל אביב. הישג מרשים בהחלט. ביקשנו לשיחה קצרה את יושב ראש סיעת אמונה במקצוע, עורך דין יוסף ויצמן. שלום לכם באולפן. אנחנו עורכי הדין פגשנו בחודשים האחרונים הרבה מאוד אנשים. גם לי באופן אישי יצא לפגוש בשנות עבודתי הרבה מאוד אנשים והרבה מאוד אנשי מקצוע. אבל בשלושה חודשים האחרונים פגשתי את יעל קליגר, ואני חייב לומר שהכרתי אישה מיוחדת במינה, בין במקצועיות ובין ברמה האישית. מפגש נדיר בין עוצמה מקצועית ללב מיוחד במינו, שיודע לעזור ולסייע לכולם מכל הלב.
ורציתי בשמי ובשם כל סיעת אמונה במקצוע לאחל לה ולבעלה היקר חיים המשך חיים טובים ומקצועיים, והעיקר, אל תשתנו, אתם צוות מנצח. אחת המסקנות היותר מרתקות מהבחירות בלשכת עורכי הדין היא המעורבות וההתערות של הציבור החרדי בהווה הישראלי. אחת היוזמות החשובות בתחום היא הפעילות של קבוצת חרדים נעים להכיר. חרדים נעים להכיר יוזמה שהוקמה לפני כשבע שנים באחת התקופות הסוערות ביותר ביחסים שבין חרדים לחילונים. מטרתה של היוזמה הייתה ליצור הידברות והיכרות, או כמו שיעל תמיד אומרת, גם אם אנחנו לא מסכימים, לפחות נדע עם מי אנחנו לא מסכימים. שנה לאחר שיוזמה זו עלתה לאוויר, הצטרף אליה מי שהיה אז יו"ר הכנסת וכיום הוא נשיא המדינה, מר רובי ריבלין, שלראשונה חתם על אמנה שקרא לכבוד הדדי. גם אומנים מכל קצוות הקשת נרתמו ליוזמה, ביניהם הבדרן והמגיש אלי יצפן מחד ואברהם פריד מאידך. חרדים נעים להכיר. קיבלתי פנייה מיעל, שאתם רואים אותה משוטטת שם. כל טוב, חרדים נעים להכיר. אמרתי חרדים נעים להכיר? חרדים נעים להכיר. תרומות? כאן אברהם פריד בירושלים, בהר חומה, עכשיו גמרנו הופעה, ושמעתי עליכם. חרדים, האם להכיר? במשך שלושה חודשים היה דף הפייסבוק חרדים נעים להכיר אחד מעשרת הדפים הנצפים ביותר בישראל. אך גם מחוץ לגבולות המדינה הוא הגיע. לסיום הכתבה הגענו עד לסקוטלנד כדי לשמוע מה חוללה המהפכה השקטה של יעל. היי יעל, היי כולם, אני ניבה מסקוטלנד. אני מכירה את יעל מהדף חרדים נעים להכיר בפייסבוק, דף שהיא הקימה. דף שדורכו הכרתי הרבה אנשים שאני מאוד אוהבת מכל קשת האמונה. יש לי סיפור קטן לספר על זה. כשהגעתי לדף לראשונה ופגשתי את יעל, ראיתי בן אדם מאוד ידידותי, מאוד מנסה לאחד, מאוד מנסה לפתור הכל בצורה הכי עדינה כלפי כולם. והמסקנה שלי מזה הייתה שהיא כנראה מנסה להחזיר אותי בתשובה. ולקחו לי עוד כמה חודשים כדי להכיר אותה ולהבין שזו האישיות שלה, אישיות מקסימה ו... מאוד אוהבת לתת ולגרום לאנשים להרגיש טוב ולמצוא את המשותף. אז עד היום אני משתמשת בתפיסה הזו כמוזה, שאני נתקלת במצבים שאני לא ממש יודעת איך כדאי להגיב בהם, אני מנסה לחשוב איך יעל הייתה מגיבה בהם, כי בעיניי זה סמל לניסיון להגיע לצד של השני ולמצוא את המשותף ביניכם. וליום ההולדת יעל, אני רוצה לאחל לך שתמשיכי להיות מוזה לכולם, שתהני מבריאות, אושר ואושר ונחת, שנים ארוכות, ושתמשיכי להיות כמו שאת, את נהדרת. שגריר בריטניה בישראל, מר מתיו גולד, היה אחד השגרירים היותר דומיננטיים בחמשת שנות פעילותו בישראל. בימים אלה הוא שב לממלכה הבריטית. רגע לפני שמשפחת השגריר עלתה על המטוס, כשכל המזוודות כבר היו ארוזות, עירכה אשת השגריר את כתבת חדשות וואי בביתה. אתם מוזמנים לצפות בכתבה הבאה. גם בבית שגרירות בריטניה שמעו על יום ההולדת של אמי. הוזמנו לבית השגריר לקבל את ברכתה של גברת סליה גולד, אשתו של השגריר. ניכנס לביתה. Cecilia. Hello. I want to thank you we can come here. It's a really busy day today. I know more few days you leave the country. Yep. So I want to ask you, are you important from the Israel? How important Israel has been to us? Yeah. Well, we've been here 5 years and we have had two children in our time here, and we've
We've had an incredible time, and the best thing about it has been the people that we've met, yeah. And the people that we've met who are doing good things. And so I personally spent a lot of time getting to know different Amutot, yeah. And through that I've met some wonderful people, and that's one of the best things about Israel. I'm happy to hear. I have a question. I really happy to know. You know my mother. Yes. What most important you in her personality? Well, it's very difficult to say because there's so many things about her that are impressive. I'm sure she's a special mom. She's a very special person, so I can only imagine she must be a wonderful mother. So what will you want to wish her for her 40th birthday? I wish I could be with her. I'm very sorry I can't be. But I wish her all happiness and the best of luck for everything. And I wish that her next 40 years are as wonderful as her first 40 years have obviously been. Okay, so have a good trip. Thank you. Continue your... What are you doing? Thank you. And really thank you again. It's really straight. So... I don't know how to say it in English. Well, I just want to say thank you very much for coming. I know that it was difficult for everyone to find the time, but I'm really pleased to do this, and I'm sorry I can't say goodbye to your mother in person, but I'm delighted to be able to wish her a happy birthday and to say goodbye this way. Thank you. Thank you. ומבית שגריר בריטניה, הישר לארצות הברית. בבית תלת קומתי בניו יורק, התמקמה לה להקת המרתף. להקת המרתף כבר הופיעה בארץ כמה פעמים, והפעם הם אפשרו לנו להיכנס למרתף בו הם מקיימים את החזרות של הלהקה ולהביא לכם מצצה מרתקת. בטרם נעזוב את ניו יורק, נעשה סיבוב ברחוב הניו יורקי ונשמע מה יש לתושבי ניו יורק לומר לנו. Hi Yael, it's me from New York, it's 6 o'clock and I wanted to wish you a very very happy birthday. You're turning 40, I know that, but no worries. 40 is the new 20. Love you, enjoy. It doesn't happen every day that I get an opportunity to wish someone on the other side of the ocean a happy birthday, but given the opportunity, I went for it. So I'd like to wish you a mazel tov, a happy birthday, many, many happy and healthy ones till 120, and may you continue to see lots of nachas from your children. And let me just say this much, even though we haven't seen each other for 24 years, I still haven't forgotten about you. And I jumped right in on it, so wish you a happy, happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Have a wonderful day. You are my most dearest, most treasured friend. I love you. I miss you. Happy birthday. You're the only person I know who gets prettier as she gets older. You're so lucky. I'm so jealous. Prettier as you get older. Every year, you're prettier and prettier and prettier. Stop it already. Oh, happy birthday. Enjoy the day. And I can't wait to see you. Can't wait to see you. Gonna come visit you. I promise. I miss you. I miss you. I miss you. Love you. Love you. Love you. Shalom. מדבר איציק מניו יורק. מזל טוב לך, יעל. שיהיה לך חיים טובים, מאושרים, עד 150 שנה או יותר. איזה קור, שנייה, איזה רוחות. שומעים או לא? כן? שיהיה מזל טוב, חיים מאושרים, חיים בריאים, חלך ולחיים ולכל המשפחה. מזל טוב ושלום.
Yael. It's Esti Davila here, Dadia. Just wanted to wish you a massive happy birthday and mazel tov on turning, I don't even know how old we are. Hopefully we will see you this summer. I'm planning, fingers crossed, to come over and visit. So I will look you up and maybe get some birthday cake if there's any left. Lots of love, lots of good wishes from London and England and the Queen, and keeping all the good memories stored up in here just for us. All my love. Mwah. Bye. לסיום, אנו מעלים כאן לראשונה במהדורה את כתבתנו הצעירה והמוכשרת אלישבע קליגר. לסיכום המהדורה, שלום לך אלישבע. שלום לכם באולפן בתל אביב. לאחר שראיתם כל תחנות חיה של אמי, בואו ויקנסו נא לביתנו, הנאים והחמים. וזכני לגדל בונים ובני בונים, חכמים ונבונים. ולך אם אני רוצה לאחל, שיהיו לך חיים שמחים ומאושרים, ושתזכי לראות נחת מכולנו, מכל יציח על הצייך, ושבדת השם נזכה כולנו ביחד, לראות פני מושך צדקנו במהרה. אמן. היום מצגת ליום הולדת. בעיניי ברכה. אני רוצה להכיר לך, אמא, את כל הטוב שבעולם. תמשיך להיות כמו שאת, זה גם ברכה בשבילי. אושר, אושר, אהבה, אחווה, הכל הכי טוב. הנה אר, יד הסנדוויץ' שלנו. מה אתה רוצה לאחל לאמא ליום הולדת? אני רוצה לברך את אמא שלנו. שיהיה לה הרבה הצלחה במה שהיא עושה. אושר ואושר. כל העניינים, שתצליח על כל מה שהיא עושה, שיתר בנו רוב מאחת מאיתנו, שיהיה לה רק ורק הצלחה בחיים, לאמא המאמנת, המדהימה. אנחנו מאחלים לה כל הטוב, לרגל שנת 40. מזל טוב, בקיצור, כל המיוחד, מיוחד. אני רוצה לאחל לאמא שלה הרבה נחל מאיתנו, שתחיה על 120, שתאהב אותנו. לאמא, מזל. אז תודה לצוות הכתבים המוכשרים של חדשות וואי. עשיתם עבודה נפלאה, ובעיקר הצלחתם לשמור בסוד מאימא במשך 3 שבועות את הפעילות האינטנסיבית שלנו. כל הכבוד לכם. תודה שצפיתם בנו, וערב טוב.
with a hair like me.